שתיים בצהריים ירדנו לשדה הקרב של מדינת ישראל ב-40 השעות האחרונות, עוטף עזה. טילים, אזעקות ופיצוצים חווינו, מראות כמו אלה שקידמו את פנינו כבר בצומת זיקים, לא היו כאן מעולם. מה זה, תאונה עשיתם? מה? תאונה? לא, זה אח שלי היום. מה קרה לו? הרכב מנוקב בכדורים, בני המשפחה לא יודעים מה עלה בגורל אחיהם, והם מבקשים שאסתיר את זהותם. עדיין יש מי במשפחה שעוד לא יודע לעשות. אולי תקרא, לא, אולי הוא יודע לנו. גופת המחבל עוד שוכבת ליד. למה לא פותחים לו את הראש? למה? אנחנו נאורים, עושים לנו את הבנות ואנחנו נאורים. בוא תראה, כל אלה ערבים שם, כל הכתבים, אתה עכשיו נכנס לעזה, אתה בן אדם מת. הם רצחו ילדים, אנסו נשים, לקחו ילדים קטנים בשבי. בוא תראה, שומע, זרקו עלינו זין, לא אכפת מאף אחד מאיתנו. אנחנו תושבי דרום, לא מעניין אותנו. אחים שלי הקטנים בוכים בלילה, שמישהו התחיל להתעורר ולהגיד, שמע, הם באים עלינו, הם רוצים לרצוח אותנו. שערת הרגשות והשקט בכבישים לא מתחברים. אבל מה כבר מתחבר ביממה כאוטית כזאת? איפה אני נמצא כרגע? מה זה האזור הזה? זה אזור ריכוז נפגעים. בכל רגע יש אירוע כאן בעוטף, ופינוי הפצועים לא פוסק. מי הצוות שלך? יש לי פה ארבעה אנשים. תעלה, תצאו ביחד איתו לכיוון בערי. בסדר? איפה נסעים? איזה בתחולים? אתה יוצא, ברגע שיש לך פצוע, אתה מעביר דיווח אליי ישיבה. בסדר? 63, תמתינו שתיים פה, שברגע שהגיעו פצועים, אתם יוצאים. תשתף אותנו כמה יצאו עכשיו אמבולנסים? כרגע פזורים מעל 35 אמבולנסים בחוץ. בחוץ? כרגע בכפר עזה אנחנו עומדים מעל 15 אמבולנסים, קיבלנו שם שיש דיווחים על פצועים קשה, הלכו להוציא אותם בליווי צבאי. בבארי כרגע קיבלו עוד מספר דיווחים, יוציא. זה אומר שהאירועים עדיין חיים ונושמים, זה לא שזה נגמר. האירועים עדיין חיים ועדיין עובדים. אנחנו פה מתחילת החג, מ-6 בבוקר בחג, הגענו לפה ב-6:30 בבוקר. צוותים עדיין, אתה רואה כמו שאני רב עם צוותים ללכת לישון בשביל בקור. זמן שאנחנו מצלמים בנקודה לא רחוקה מאיתנו, שוב אירוע של ירי. מה קרה? נקראנו כאן איזשהו אירוע של מחבל שגילו אותו ונטרלו אותו, וזהו, ברוך השם לא נפגעים. ואחד מן המראות המצמררים הם בני המשפחה שעומדים בצד. מחכים, אולי יקרה הנס והם יגיעו לכאן. מה קורה חבר'ה? תגיד לי, שאלה, אם עדיין מפנים פצועים? עדיין? יש עדיין בשטח? כל כאן, כל מגיעים לכאן? הכל מגיע, גם חיילים, גם אזרחים, הכל מגיע. מגיעים לפה עכשיו? ואז מי פה יוצאים לזה? שומע את הפיצוצים, יש עדיין מלחמה. לא, אבל מה עם האלה של הנובה, של המסיבה? עדיין יש בשטח, ואוספים אותם ועדיין. אנחנו מחפשים שתי אחיות שלי ואחיין שלי, שנעדרים כבר 28 שעות. ומאז אתם מסתובבים פה ומנסים לחפש, לשאול מי שמע, מי ראה? היינו בבתי חולים, מחפשים בשטח. ממש ככה. עברנו עכשיו בין כל הרכבים הזה, אין, רק למצוא. וזה מה שבאנו לשאול, הם עדיין מפנים פצועים 28 שעות אחרי, כאילו, כנראה שכן. יש פה אחת, שתיים, בזה שני קבוצות, 3, 4, 5, זה רק בוואטסאפ. לא מפסיקים לשלוח הודעות ולהעלות תמונות של יקיריהם עד שנמצא אותם. שלוש וחצי אחר הצהריים אנחנו נמצאים בעוטף בשורה של נגמשים וכוחות נכנסים פנימה לכיוון עזה, מנופפים לנו לשלום, ומי שנמצא כאן מנסה לחזק אותם בענפת שלום. אנחנו ממשיכים אחרי הכוחות, מגיעים לעיר צדרות ומנסים למצוא אנשים. הכל ריק, עיר רפאים. אני ראיתי שהעיר ריקה, הסתובבנו פה שעות. העיר ריקה, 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 אבל יש חוליות שמסתובבות כרגע, כמובן. פה? כן, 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 ממש ברחוב. בסוף הרחוב, שמאלה, בכיכר. חולמות מה, מחבלים? כן, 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 בגלל זה מהר חזרתי מכיוון. אז בואו אני אבוא אליך. כן, כן, צוח. אני בא, יאללה. יש פה חוליית מחבלים פה, הוא אומר, מטר מאיתנו.
אנחנו נוסעים לתפוס מחסה עם ציון שנשאר עם אמא שלו. מחבלים ברחו מפה בגלל הכלב? תזהר. היא לא מוכנה להתפנות, אף שבבית הכל חשוך, כי בסדרות החשמל נותק. אתה יכול להציק לנו אור? אין חשמל. היום אין חשמל. היום שחור. היום שחור. למה את לא רוצה להתפנות? הבן אמר שעכשיו כולם מתפנים, אין פה אף אחד בעיה. אין לי כוח לבוא ללכת ל... אמא, יש לבית מלון, כמו שהוא אומר לך, יש אוטובוס, הוא מוכן לקחת אותך. אני לא יכול, אין לי כוח. כל הזמן מלחמות, כל הזמן, אבל מלחמה כזאת לא הייתה פעם. אף פעם לא היה עושים הפתעה כזאת. הפתעה עשו לנו יותר מיום כיפורים. בבית הזה ביקר. נשיא ארצות הברית ואחר צהריים פה. הוא בא לקבל ברכה ונערך עם את התמונה. הוא ישב פה לקבל מנה ברכה. אובמה אפילו ביקר בבית. ואתם רואים את האבא, ואני עומד שם בכניסה. אתם משדרות! וואו. אובמה נמצא בבית הזה, בא לאכול צהריים כמובן. ואני רואה שזה נורא מרגש אותך. מאוד מרגש. ואנחנו חשבנו שנו, נפתור את הבעיות. אבל הולכים ורואים שזה יותר מחמיר. יוצאים בחזרה לתל אביב ועוברים שוב במרכז הפינוי. דביר ואבישי שטרו בין האמבולנסים אחר אחיותיהם מהמסיבה כבר לא נמצאים כאן. סיפורים שקורים כל רגע. יוצאים ממשפחות והאבא שלו פגש את האמא והילד והם מתחבקים ובוכים, סיפורים מרגשים וקורא לב, וזה קורה כל רגע כאן סביבו. אבל לא תמיד יש סוף שמח. נכון, היו הרבה הרבה סופים עצובים ביממה האחרונה. הרבה סופים עצובים, הרבה סיפורים עצובים. ואנחנו מנסים למצוא קצת אופטימיות ולפזר שמחה במקום הזה, ולפעמים אנחנו מצליחים. שעה 5 אחר הצהריים כאן בנקודת הפינוי בעוטף עזה. מסוק לוקח עוד פצועים לבתי חולים במרכז הארץ. כאן אנחנו מסיימים את הסיור שלנו. הסיפור הזה כנראה לא הולך להסתיים בקרוב.